בעצם, חשוב להזכיר, ובזכות כיף שתי בנות עכשיו שמאוד מתרגשות לראות אותך, קיבלו בעצם מפגש. איזה כיף. שלום. סידרנו לכם מקום ליד נועם. היי, מה נשמע? יש לכם איזה משהו לשאול אותי, דבר שרציתם לדעת, שעניין אתכם? כאילו, מתי ארזת אומץ כדי ללכת לאנשהו ולהגיד שאת רוצה להיות שחקנית בז'אמרת דונקלו? אני חושבת שכן, שאלה מאוד יפה. זה הגיע ממקום שאי אפשר היה לעצור אותי כל כך, אני נורא אהבתי את זה. לפני שהתפרסמתי, אז הייתי בחוגים ועשיתי את זה 24/7. ופשוט לאט לאט התחלתי לפגוש אנשים ולהגיע לאנשים הנכונים ולבנות את הצוות שלי. זה בא מהרבה עבודה קשה והרבה רצון. ומוטיבציה, נורא נורא רציתי, זה פשוט זה מה שנתן לי ככה את האומץ. תנו לחיות לחיות. נכון. אבל אנחנו לא לבד. אנחנו ממש לא לבד, ירדן. איתנו נמצאים כוכבי הילדים שאתם הכי אוהבים. נכון, טוב, נראה לי שאין מה לבזבז זמן. כן. לירון, יאללה, בוא לך לעשות משהו אולי טוב. אולי נמצאים איזה כלב? אולי אפילו חתול. אולי, אי אפשר לדעת, בואי. תודה רבה שבאתם, זה באמת מתנה גדולה בשביל הכלבים שלנו. בתקווה שכל האירוע הגדול הזה יביא לנו הרבה מאמצים. אז תספר לנו איך היה לטייל עם צ'רלי. האמת שהוא באמת ממש מתוק, ואתה הולך איתו והוא מקשיב. אנחנו באנו קצת לעשות לו טוב על הלב. אנחנו מזמינים אתכם לבוא ולראות אותם ולקחת איזה חבר הביתה, זה נורא כיף. אם מתאבים שאתה. הם הרבה זמן שם, שזה עצוב, יש שם גם כלבים שהם מבוגרים, והם כל החיים שלהם שם. תפסיקו לקנות כלבים, אל תקנו כלבים, תאמצו כלבים, מאמצים כלבים. זה לא חוכמה רק לאמץ, החוכמה היא גם להחזיק. אני חושבת שצריך להבין באיזשהו מקום שכלב זה פשוט עוד בן אדם בבית לכל דבר. זה שמה. היינו, איך שירה קצת נאבקת בו, כי כולה קטנה ואצילית, וזה חתיכת כלב. אתם לא מבינים איזה חברותי, ומה זה יעשה לכם בתור אנשים, זה ימלא לכם את הלב. וואו, שירה, זה אפשר להגיד שזה גם סוג של אימון בעצם. ממש. אנחנו נמצאים בארגון לתת. נכון, באנו לעשות כיף וגם מעשה טוב, כי אנחנו ניקח חלק באריזה של מארזי מזון למשפחות לכבוד חג הפסח, שיכול להיות שבועיים. כן, ממש בקרוב. אבל אנחנו לא לבד. הם לא עומדים בקצב, ממי. לא עומדים בקצב. באנו בשביל סטורי, באנו בשביל להתראיין. בדיומין, ברור שלא. כל הכבוד לאסי. אסי מביא את הארגזים, אני שמה את התירס, אסי שם שמן ויין. אז מזל שיש פה את אסי בגדול. שמן, איזה חצופה. מבקשת לה... אני מזמן על השמן. אתה מבין שכל מארז כזה בעצם הולך למשפחה. זה לא יאמן, לאן אנחנו מגיעים? שנת 2021 זה לא פחות מהזיה, אבל רק ביחד, שנהיה לב הלב, נוכל לצאת מזה. זאת זכות עצומה, ואני אוהב אתכם. רציתי לשאול שאלה את משפחת קוקה, אתם פשוט מפוזרים לי נורא. בא לי לשים דברים כפולים, כאילו, הכל בכפול, כי אני חושב שבאמת זה נורא עצוב שיש לנו משפחות עניות במדינה. טוב, אז אחרי שסיימנו לארוז את כל המארזים לקראת חג הפסח שקרב ובא, הגיע הזמן לפתוח את הלב ואת הכיס. נכון, בשביל שארגון לתת ימשיך להתקיים ולעזור לכל המשפחות שצריכות את העזרה הזו, זה הזמן שלכם להיכנס ללינק שמופיע עכשיו על המסך, ובאמת, כמו שלירון אמרה, תפתחו את הלב ואת הכיס, שיהיה חג שמח! אז אנחנו כאן עם עופר חיון, כוכב שעת נעילה, איזה כיף שהגעת לחגוג איתנו את חגיגות המיליון שלנו. מזל טוב, מזל טוב לכם, מגיע לכם וכל הכבוד על היוזמות האלה שאתם נותנים בחזרה לקהילה. איך באמת היה לך פה לראות בית של קשיש במצב הזה? קשה לי עם זה, אני במיוחד, אני מאוד מחובר לסבת וסבתא שלי, אני באמת מדמיין אותם במצב הזה וזה לא כיף. בשביל זה אנחנו פה, לעשות להם טוב. זה נותן איזושהי תחושת סיפוק מאוד מאוד טובה. מהמם, יוזמה מהממת. אביבית, כולה צבע, כולה מרוחה, מטטה, מורחת, הכל, כולם מסתכלים מהצד. מה קורה? תקשיבי. אני יודעת שכל אחד שישב פה אמר אבל אביבית, באמת. תראה, אני במסעדות ואני חיים יהלומים והכל, ומצד שני, כשאתה רואה את הדברים האלה, אתה נקרא, כי יש אנשים שאין להם את הדבר הבסיסי לחיות חיי כבוד. מילה לישראל בידור, חוגגים מיליון, בכל וואי, זאת, משהו לאחר. תקשיבו, זה קודם כל זה מדהים, אבל אני בטוחה שאם הם היינו עכשיו בארצות הברית, אז היה להם 200 מיליון, בדיוק כמו קים קרדשיאן.
אז חגיגות המיליון שלנו הגיעו לסיומם. תודה רבה לכל הכוכבים שהיו ביחד איתנו. וטיילו איתנו בכל רחבי הארץ, ותודה לכם, העוקבים של ישראל בידור, העוקבים הכי מושלמים בעולם. הכי מושלמים בעולם. כל בזכותכם. אנחנו ניפגש במיליון הבא. אוהבות מלא. היה כיף. היה הכי כיף.